שלום רב, נעים מאוד להיות כאן ותודה רבה על ההזמנה לחברת סיסטמטיקס וקהל די גדול. שומעים אותי עד הסוף? אני רק עכשיו התחברתי רק. שאני אחפש את ההרצאה? אין לנו הרבה זמן, השעון שהוא תמיד אויבי אמר בהרצאות כאלה, ולכן אני לא אוכל לשאול אתכם שאלות, אני אשאל מדי פעם שאלות, אבל אני גם אענה עליהן בעזרת איזשהו מדגם של תשובות שאני מקבל מהקהל. אני רוצה לפתוח בחידה מאוד מאוד מפורסמת, על פי החידה הזו אתם נדרשים למצוא מסלול שימתנו על פני כדור הארץ במהלך של למשל 200 מייל דרומה, ואחר כך עוד 200 מייל מזרחה ועוד 200 מייל צפונה, ומדובר כמובן על מרחק שווה, אתם תנחתו בדיוק באותה נקודה. ובדרך כלל קל להגיע לתשובה די מהירה, שהקוטב הצפוני אכן מספק את הקריטריונים בחידה הזו. תשובה נכונה. תשובה נחמדה גם, משום שבמקור החידה עוסקת בצבע פרוותו של איזשהו דוב, וזה דוב לבן, משום שבקוטב הצפוני יש רק דובים לבנים, אין דובים אחרים. הבעיה היא שלחידה הזו יש אינסוף פתרונות. אינסוף מסדר גבוה. והסיבה שמרבית האנשים, יכול להיות שמישהו מכאן כבר מכיר, או אולי תוך כדי דברה הצליח לאתר, אבל אתם יכולים לבדוק בבית ולשאול את עמיתכם, מרביתנו מחמיצים אינסוף פתרונות. והסיבה שאנחנו מחמיצים אינסוף פתרונות היא משום שאנחנו מתעלמים מהנחות, implicit assumption, מהנחות סמויות שאנחנו עורכים במהלך ניתוח בעיה. בדרך כלל הבעיה היא ההנחות הסמויות, לא ההנחות המפורשות, explicit. ההנחות המפורשות שאנחנו מקיימים עליהן דיונים, ואנחנו בודקים אותן, ועושים סימולציות, אלה בדרך כלל הנחות נכונות. אבל הנחות סמויות הן אלה שקוברות את הפתרונות, את הרעיונות המעניינים, מתחת לאיזשהו מסך. מסך של אותן הנחות, מסך של אותן פיקסציות, ומסך של המציאות היומיומית שלנו. התשובה בזריזות, תנתחו אחר כך, תראו שהיא די נחמדה ודי מעניינת. אחת ההנחות הסמויות שאפשר לערוך בחידה הזו, היא פשוט להניח שנדרש מסע שבו אני חוזר על קו אורך אחר מאשר הקו שבו ירדתי. זו הנחה סמויה, לא נאמרה בחידה הזאת. אם אנחנו משחררים את ההנחה הזו ומניחים שאנחנו יכולים לחזור, אולי כנגד האינטואיציה, על אותו קו אורך, מתגלה לנו אזור שלם שבו אין דובים, יש בו פינגווינים, משום שהוא קצת קרוב לקוטב הדרומי, אבל אני פשוט אלך 200 מייל דרומה, אני אקיף את כדור הארץ במקום שבו היקפו 200 מייל, ואני אלה שוב על קו האורך, אותו קו האורך, אלה צפון, 200 מייל, ואגיע לאותה נקודה. אין סוף פתרונות, משום שכל הטבעת, כל קו הרוחב הרלוונטי, מקיים את התנאים הללו, והאמת היא שאפשר להוסיף עוד כמה וכמה מסלולים, עוד אין סוף מסלולים, משום שכל כפולה שלמה של 200 מייל תספק תשובה, אני יכול להקיף את כדור הארץ פעמיים, ארבע פעמים, חמש פעמים. ולכן יש פה אינסוף פתרונות. המחקר שבו אני עוסק, יחד עם חברה שאני מקימה, ה-SIT, שהיא מקיימת באופן פרקטי, תוצאות המחקר הללו, אנחנו הולכים יד ביד במשך כבר כמעט 15 שנה. המחקר הזה עוסק באותם מסכים שאנחנו מסתירים רעיונות מעניינים, מקוריים, שיכולים אולי לשנות את כל פני הדברים, אנחנו פשוט לא רואים אותם. ואני רוצה לחלוק עמכם במעט זמן שיש לי קצת מהתובנות הללו שהן קשורות די חזק גם למנגנונים של כישלון. כפי שנאמר כאן, רעיונות נכשלים בהרבה מאוד רבדים. הם נכשלים לפעמים, הם לא חוצים את שולחן הסרטוט, אני עוד שייך לדור שהיה שולחן סרטוט. הם לפעמים נכשלים בשוק, שפה עיקר המבט שאני רוצה לתת משום שאני מגיע מבחוץ, והם נכשלים גם אחר כך. זאת אומרת, יש מושג שנקרא דיס-אדופשן. אחרי שהשוק אימץ משהו, הוא עובר תהליך של דיס-אדופשן, שזה תהליך די טראומטי לחברה. מטאפורית, אני רוצה לעסוק בדוגמה, דרך הדוגמה הזו, שתארוז אולי את מה שאני עושה במהלך השנים האחרונות. מרביתכם רואים כאן את איינשטיין. יכול להיות, מכיוון שעולם גדול, שהאחרונים רואים מישהו אחר. ליתר ביטחון, אלו שיש להם משקפיים כמוני, מתבקשים להסיר את המשקפיים, ולהשאיל אותם למישהו שיושב ליד שאין לו משקפיים, שיחבוש אותם. ולרובכם נגלית כרגע מישהי קצת יותר אטרקטיבית מאיינשטיין, וזוהי מרלין מונרו. מטאפורית הטיעון הוא שבתוך כל איינשטיין, אני מקווה שהריגוש הוא לא ממרלין מונרו, אלא מעצם הפעולה בלבד. Thank you.
אפשר אגב להגיע לאפקט הזה בעוד צורות, למשל יכול להיות שאחרונים ראו כבר את מרלין מנרו מההתחלה, הם לא ראו את איינשטיין אולי, אפשר למצמץ 10 פעמים מהר, אפשר את מישור הדף לעטות טיפה. הרעיון הוא שהתמונה הופכת להיות לפונקציה של מידת הפוקוס שלנו. אם אנחנו בפוקוס או לא בפוקוס, אנחנו נראה תמונה אחרת. הנוסחה הזו נקראת בפינו תבנית, תבנית של יצירתיות, כמה שהדברים נשמעים מוזרים, יצירתיות סדורה וארוכה לפי אבות בניין, כך מסתבר. רעיונות יצירתיים יש בהם סדר, יש בהם ארגון, בניגוד לרעיונות שגרתיים דרך אגב. אני יודע שזה מאוד מפתיע, אני יודע שקצת קשה לקבל את זה כך בהצהרה כל כך מהירה. אני אנסה לתת את התחושה, אבל מי שמתעניין בנושא יצטרך לקרוא קצת יותר, אבל באופן עקרוני יצירתיות היא עולם מאוד מסודר, מאוד מאורגן, והוא נופל לתוך אותן אבות בניין. רעיונות שגרתיים לאו דווקא, הם מפוזרים על פני כל המרחב. המטאפורה עצמה היא שבכל איינשטיין אתם יכולים למצוא חבויה שם איזה שמרלין מונרו, ואנחנו צריכים פשוט לאמן את החשיבה ואת הראייה שלנו כדי לאתר את אותן מרלין מונרו. אגב, הם לא תמיד רעיונות יותר טובים, אבל לפעמים דווקא משום שהם חבויים הם מספקים איזשהו יתרון. הם לא בהכרח יותר טובים. את הדברים הללו, כאמור, אני סיכמתי באותו ספר שמסכם את אותה תקופה משותפת, אני עכבר המעבדה, יחד עם שותפי דרו בויד, עכבר התעשייה, עכבר הרחוב, ויחד ניסינו לארוז את הכל באותו ספר שנקרא Inside the Box, ומכיוון שההרצאה היא קצרצרה, מי שמוצא אותה מעניינת יכול כמובן לעיין ולקרוא קצת יותר, ואפשר כמובן, כאן לא אין לנו את האפשרות לאינטראקציה, אבל אנחנו בישראל ואני אשמח כמובן לענות על כל שאלה באימיילים או בטלפונים כפי שתמצאו לנכון. אז כפי שטענו, רעיונות נכשלים. רעיונות נכשלים לא בכך משום שהם רעיונות גרועים, לפעמים הם נכשלים משום שבדרך משהו הלך לאיבוד. והמשהו הזה שהלך לאיבוד, במבט לאחור נראה פתטי. במבט לאחור הוא נראה כאילו איך הם לא ראו, איך הם לא הבינו, איך הם עשו כך וכך. וזה נורא קל באולם ממוזג בבית מלון אחרי ש... סבנו מהפירות והקפה, להגיד, אנחנו לא היינו עושים את הטעויות האלה, אבל העניין הוא שאנחנו תמיד חוזרים על הטעויות, וכל דור מייצר את אותם מקרים של מה שנקרא Hall of Shame, ואני רוצה לתת לכם מספר מקרים כאלה, אבל מפציר בכם גם, אנחנו עושים את אותם טעויות. זה לא הם הטיפשים, כולנו אחוזים באותם הנחות סמויות, ולכן אנחנו הרבה פעמים מפספסים, אנחנו רואים מציאות קצת שגויה וקצת מובטת. אלה הם 4 מקרים שאספתי לכם לצורך ההרצאה הזו, שכולם קשורים לאותו Hall of Shame. כולם רעיונות מקוריים, נחמדים, ולפעמים יש תחושה שהמקוריות והיצירתיות היא מקור לסיכון, ואולי כדאי ללכת על בטוח ולא להיות יצירתי. אני כמובן אספר לכם, אחשוף לפניכם, מהו הגורם מאחורי הכישלון של כל אחד מהמוצרים הללו. המוצר הראשון זה לא בדיוק המוצר, זה רק איזושהי תמונה כדי שתוכלו לאחז בה, מהנדס גרמני ששירת בצבא הגרמני, הגיע לארצות הברית לאחר מלחמת העולם, והוא הגה רעיון לייצר מכונית אמפיבית, כך הוא קרא לה. זוהי מכונית שיכולה גם לנסוע על הכביש וגם לשוט, לא בנערות שוצפים, אבל באגמים. כישלון מוחלט, אף אחד לא קנה את המכונית, אחד מהקייסים לדיראון עולם. הסיגריה הזו, כפי שאתם מצליחים לראות, אין לה עשן. בשנות ה-70 הגו רעיון מאוד רלוונטי, היום אולי קצת פחות, אבל אילו נסעתי את הרצאה הזאת בשנות ה-70, העולם הזה היה מלא תמרות עשן, וכנראה שלא הייתי מסוגל לראות אתכם מעבר לפרוג'קטור הזה שמסנבר אותי, אבל לא הייתי מסוגל לראות אתכם מרוב עשן. ולכן, מכיוון שהעשן הפריע להם, מעשנים פסיביים, אבל הם היו מיעוט מתלונן וקטרני, ולכן בנו עבורם סיגריה ללא עשן. גם כאן כישלון קולוסלי, אף אחד לא קנה את הסיגריה הזו. פה אני מקווה שאתם מצליחים לראות, כתוב כאן קריסטל פפסי, בשנות ה-90 חברת פפסי הוציאה פפסי קולה שקופה. היה טרנד מאוד גדול של משקאות שקופים, clear beverages, שהטענה הייתה שהשוק חוזר לטבע, הוא רוצה דברים טבעיים, טהורים, ולכן הם יצאו עם קולה שקופה. אמיתי, יותר כל המנטור שלי, דון למן, שהיה היועץ שלהם, הלם בגרופו בשולחן וטען, "Pepsi should be dark." הם פיתרו אותו, משום שהוא כבר מבוגר, הוא לא מבין את הטרנדים השונים. המוצר הזה נכשל. ב-92 הם ניסו שוב לצאת עם המוצר הזה, והוא שוב נכשל בצורה מלאה. זהו אבי אבות אבותיו של הלפטופ שלנו. אני מניח שבאוכלוסייה הזו יש
כמה שבכל זאת מכירים את מוצאו של הלפטופ, זהו האוסבורן המפורסם, המחשב הנייד הראשון. גם הוא, אם אני שואל קבוצה גדולה, אולי לא בחתך הזה, מי הוא הלפטופ הראשון, אף אחד לא יודע בכלל מי זה אוסבורן. מי זה אוסבורן ומה היה שם ולמה הוא נכשל. כל אלה הם ארבעה כישלונות, אף אחד מהם אי אפשר לטעון שהוא רעיון כושל. מכוניות אמפיביות, לא הבאתי את הסרטון, אבל יש היום, יותר לצורך outdoors. סיגריות ללא עשן, בגרסה מאוד שונה, יש היום, אבל אם תסתכלו כאן, אין שום תמרות עשן. זאת אומרת, קרה משהו לעשן של הסיגריה. משקאות שקופים יש, מים בטעמים, ולפטופים, אני שמח שלא פתחתם אותם, אבל כנראה שלרובכם יש בתיק כאן. כל אלה רעיונות סך הכל שהיו נכונים, אולי אפילו לזמנם, אבל הם נכשלו מהסיבות כדלקמן. המכונית האמפיבית, אני מצטט מתוכנית השיווק של אותו מהנדס. המכונית מיועדת למנהלים שגרים על שפת אגם ועובדים בצד השני. כמה כאלה יש אפילו היום בארצות הברית? מתי מעט. למה מנהלים? המכונית הזאת יקרה. למה על שפת אגם? טוב, היא הייתה קצת איטית על הכביש, אז הוא חיפש איך אפשר בכל זאת לייצר מהירות. אנחנו ננוע בקו ישר ונחצה את כל הפקקים דרך האגם. הבעיה היא שהייתה גם די איטית באגם, היא לא דלפה, אבל זו הייתה סך הכל סירה מאוד איטית שיודעת גם לנוע על אוטוסטרדה מאוד לאט. לא מדובר ברעיון גרוע, מדובר בביצוע כושל, גם מבחינת R&D וגם מבחינת שיווק. הגדרת קהל המטרה כאן, שוב, במבט לאחור היא פתטית, אנחנו עושים את הטעויות האלה גם בעצמנו. סיגריות ללא עשן. כאן מדובר בכשל שיווקי מאוד ברור. מי משלם עבור הסיגריה? אותו אחד שאמור לעשן. עכשיו, אם אנחנו חושבים על הפעולה של העישון, בעברית זה קל, משום שיש שורש של מילה, עין שינון, צריך לעשן, אבל גם באנגלית, to smoke. אנחנו משתמשים בעשן כחלק מפעולת העישון. עבור מי? עבור מישהו אחר. מי שקנה את הסיגריה צריך לוותר על משהו מאוד בסיסי, שזה העישון והעשן, לשלם כסף, כל זאת כדי שרעו שיושב לידו יסבול פחות. ונניח שבכל זאת מדובר בנשמה טובה, שבאמת כולנו רוצים לעזור לזולת, ואנחנו מאוד, מאוד לא אכפת לנו על צרכינו האישיים, אנחנו מוכנים גם לתרום כסף עבור הפעולה הזאת, אבל הטעם של הסיגריה הזאת, שכללה איזשהו שילוב מוזר של טרד וקרוב, שלא דמה בכלל לטבק, הוא זה שהכריע את הגורל של הסיגריה הזו. שוב, תכנון מנותק מהשוק וביצוע מאוד כושל של... כל ההבנה פה הייתה כמובן לוקה בחסר. אני נוטה לחשוב שאת החברה הזאת ייסדו והובילו מעשנים פסיביים. אנשים שמעולם לא טעמו טעם של סיגריה. אולי טוב שכך, אבל המוצר נכשל. הפפסי השקוף. אכן היה טרנד. מה שהם לא בדקו זה ש... כמעט כל המוצרים שיצאו באותה תקופה, השקופים, נכשלו. הבודדים שהצליחו, הם היו פשוט משקה טעים. אבל ההסבר הקלוקל של חזרה לטבע הוא די מגוחך בהקשר של קולה. זה בערך כמו להציע לי לשתות קפה שקוף. כשברור לי שאם הוא שקוף, זה שאת כל הטעם של הקפה ואת כל מרכיבי הקפה, הם יצרו, הם החליפו בעזרת כימיקלים. ולכן מדובר לא רק במשקה מגוחך, אלא זה ההפך מחזרה לטבע. המסר פה ממש הפוך. כמו שאני לא אקנה קפה שקוף, כך אני לא אקנה גם פפסי שקופה. אגב, תיזהרו מטרנדים, משום שבטרנדים אנחנו חושבים שיש טרנד, ועל פי רוב, אם אנחנו בוחנים יותר לעומק, מסתבר שאנחנו מזהים את הכוכבים של אותו טרנד ובונים לו טרנד, אבל בעצם הטרנד הוא אחר לגמרי. זה לא באמת הטרנד שנראה. משום שיש פה sample selection bias, אנחנו לא מסתכלים על כל אלה שנפלו, התמונה מאוד מובטת כתוצאה מכך. אוסבורן לא נכשל, בניגוד להרבה מאוד ספרים וטענות שנכשל, אוסבורן היה מוצר מאוד מוצלח. הוא הקדים מאוד את זמנו, והוא עשה טעות ניהולית בכך שהוא סירב לשתף פעולה עם הענקים, הוא לא ידע אז מה שאנחנו יודעים היום על תיאוריה, על הקזם, אני מניח שרובכם שמעתם, על התהום הפעורה בין שווקים של, בשווקים של חדשנות, בין המאמצים הראשונים לבין המסה הגדולה, משהו בסביבות 16% חדשניים ו-early adopters, וכל היתר הם אנשים שבאופן עקרוני לא רוצים חדשנות, הם פשוט מתקדמים, הם זורמים עם החדשנות, אבל הם עצמם לא נלהבים מאותה חדשנות. אוסבורן הצליח בשוק הראשון,
והטעות שהיום כבר יודעים להימנע ממנה, אבל הטעות שהוא טעה היא הנחה שיש לו מה שנקרא Pioneer Advantage או First Mover Advantage. אין כזה דבר אגב, זה הוכח אמפירית בצורה מאוד חזקה, אין First Mover Advantage. ה-First Mover Advantage קיים רק אם אתה הגעת לשוק הגדול של אותם אנשים שהם לא מונעים אהבה לחדשנות, אלא הם רק מחפשים את התועלת במוצר. הוא לא ידע את זה, ולכן ברגע שנכנס השוק הגדול, הענק של אני ואתם, the Jones and the Janes, לאוסבון כבר לא היה שום יתרון, משום שהמוצר כולו עובר לשלב ה-Dominant Design, קרי, עכשיו המוצר צריך להיות זול, קטן, לא כבד, תואם את כל הפורמטים, בלי בגים, לא צריך להתקשר להלפדסק, זה מוצר אחר לגמרי. כשהכל עבר לשלב ה-Dominant Design, כולם הגיעו לקו התחלה, רק לאוסבון לא היה יתרון, משום שהוא היה יזם, הוא לא היה חברה ענקית. אז יש פה כישלון אסטרטגי ולא כישלון של מוצר. כל אלה הם כישלונות שעולם היצירתיות, עולם המקוריות צריך להתמודד איתם, והרבה פעמים שוכחים את העובדה הזו. בכל זאת צריך לזכור שכשאני הוגה רעיון יצירתי, אני חשוף להפתעות. דוגמה, הדוגמאות יהיו ממספר תחומים, כי התבקשתי גם לפנות לכל מיני קהלים ולכל מיני מבטים על יצירתיות. אז זאת דוגמה שבכלל לא קשורה לא לטכנולוגיה ולא לשיווק. בתחילת המאה הקודמת, רעידת אדמה החריבה את סן פרנסיסקו, וכתוצאה מכך, כמות בלתי נתפסת של חולדות פשוט עלתה, כמו בדבר של קמי, הציפה את רחובות סן פרנסיסקו. פרנסי העיר החליטו לפתור את הבעיה על ידי, הם פרסמו מודעה של מבצע. כל המביא חולדה חיה או מתה מקבל 5 סנט בתמורתה. 5 סנט זה די הרבה אז, משום שמדובר בחצי שעת עבודה. 16 חולדות וזה יום עבודה, צריך לזכור שאנשים גם היו מובטלים, כי שם נחרב הכל, אז זה היה רעיון די מעניין, די מקורי. מה עושה אדם חכם? מגדל חולדות. לגדל חולדות זה קל. תפוס 2 חולדות, זרוק אותם לאיזשהו כלוב מאולתר, זרוק שם קצת זבל והם יתרבו כמו חולדות. הבעיה היא שחולדה היא חיה מאוד נבונה. ומעבר להיותה סך הכל די מגילה, היא גם די חכמה, ולכן כמות החולדות שברחו הייתה כה גדולה, שבסך הכל המבצע הזה עזר לריבוי הטבעי של החולדות בסן פרנסיסקו. כשאנחנו מחדשים, כשאנחנו עושים משהו מיוחד, אנחנו מקבלים תגובות מוזרות ושונות מהצפוי, משום שאנחנו מחדשים. הנה דוגמה לרעיון מקורי. במקום למרוח חמאה עם סכין על הטוסט, נכניס את זה לתוך איזושהי אריזה כזו של מזכירת דבק, ואז נפתח לנו שוק ענק של אנשים שאולי קשה להם, הם יכולים להיות ילדים, אולי אנשים שיש להם מוגבלות מוטורית, אולי כתוצאה מהגיל, אולי בטיולים. אפשר אולי לקחת בחשבון את העובדה שחלק מהטוסט מתפורר ונשאר לי על החמאה, אבל סך הכל מדובר ברעיון שאולי, אולי הוא יכול להצליח, אולי לא, לא עשיתי בדיקת שוק, המוצר הזה לא יצא. יש ברעיון הזה משהו מקורי, משהו חדש, אבל יש שאלות לגבי מימד אחר שנקרא usefulness. האם הרעיון הזה הוא מספיק טוב, האם הוא מספיק מועיל, והאם החסרונות שהוא מביא לא עולים על יתרונותיו. אבל בסך הכל הרעיון הזה נשמע כמשהו בסביבה, בזירה הזאת של יצירתיות. מצד שני, ברור לנו שהרעיון הזה הוא רעיון מגוחך, הוא מקורי לא פחות, יש בו מקוריות, אבל הרעיון הזה מאוד לא useful. גם אם אני רוצה לקרר את הנודלס בדרכן אל הפה, וגם אם אני רוצה להתקין מעברר תחת הסכנה שהוא ישפריץ עליי את כל המרק, עדיין אני לא אתקין אותו על צ'ופסטיקס. שני הרעיונות הם תוצר של אגודה יפנית שנקראת שינדוגו, והם שמו להם למטרה לייצר מוצרים שאין להם יוספולנס גבוה, הם אמורים לשעשע. פה הם לא כל כך הצליחו, אבל כאן הם בהחלט הצליחו. המטרה של השקפים האלה הייתה להזכיר לנו שמקוריות לא מספיקה. רעיון יצירתי הוא רעיון שחובק יחדיו 2 ממדים, בעצם 3. השלישי הוא פשטות, אבל הממדים העיקריים הם מקוריות, ומין ממד כוללני כזה של usefulness שכולל גם את העדר החסרונות והבעיות, גם את העובדה שהרעיון מועיל בנפי של כל הממדים הללו, הוא אוגר אותם ביחד. אלה הם 2 הממדים של רעיון יצירתי, ושם רעיון יצירתי צריך להימצא.
השאלה כמובן היא מה זה קשור לתהליכי פיתוח, ולמה אנחנו צריכים להיות יצירתיים. אז האמת היא שבדרך כלל אנשי פיתוח ומהנדסים הם מאוד מחבבים יצירתיות, אבל ברגע שיש רעיון יצירתי הוא צריך להתנגש מול הרעיונות השגרתיים, והרבה פעמים הרעיון היצירתי לא שורד בגלל עצם העובדה שהוא חדש, וצריך לבדוק הרבה מאוד דברים, וצריך לוודא שאין מנגנוני כשל שלא קיימים ברעיונות שכבר השתמשנו בהם בעבר. לפעמים אבל רעיון יצירתי מהווה איתו איזשהו יתרון. לא תמיד, אבל לפעמים הוא מביא יתרון. בעצם ההפתעה שלו, ואולי בגלל שהוא פועל בתוך סביבת אילוצים מסוימת, שרעיון שגרתי לא יכול לשרוד בה. ואז אין מנוס אלא להשתמש ברעיון יצירתי. מבלי להכיר אתכם, ומאוד התרשמתי אגב מהרצאה שלכם, התחושה שלי זה שאתם פועלים בסביבת אילוצים, ולכן אין לכם ברירה אלא להפגין איזושהי מידה של יצירתיות, שאולי הייתה תמונה בכם מלכתחילה, אבל לשמחתכם או לא, אתם נאלצים להפגין אותה. ואני מיד אחזור לנקודה הזאת, לא דווקא לכם, אבל לנקודות שקשורות לקשר בין סביבת אילוצים לבין יצירתיות. אני לא אטריח אתכם, אחת המטרות של פרופסור שמרצה לפני קהל אקדמי זה גם לשעמם אותו, כי אם לא, אז אולי הרצאה שלו לא מספיק מדעית. כאן אני לא רוצה לעשות את הפעולה הזו, אבל אתם מוזמנים, אם אתם רוצים להשתעמם קצת ולקרוא את מה שאנחנו כותבים. זו סדרה של מחקרים שבעצם באה לומר בצורה מאוד מסודרת ומאוד מאורגנת, עם הוכחות אמפיריות מאוד חותכות ומאוד מצטברות, שמה שחשבנו על יצירתיות הוא פשוט לא נכון. מה שחשבנו שיצירתיות הוא פרי של מהלך חשיבה אקראי, מאוד לא מסודר, שכולל הרבה מאוד אסוציאציות. את המילה סיור מוחות קשה לי להזכיר, משום שהמחקרים האלה, לא כולם, אבל חלקם מתייחסים לעשרות שנים שמחקר על סיור מוחות. סיור מוחות זה מנגנון, זו נוסחה בטוחה להקטין את כמות הרעיונות ולהוריד את המקוריות שלהם. מנגנון מובטח. אגב, אני בעד סיור מוחות, רק צריך לדעת מה הוא יביא. סיור מוחות יביא רעיונות שגרתיים, ולא הרבה מהם. הבעיה היא שאנחנו משווים סיור מוחות לפעולתו של ראש בודד. אבל זו לא השוואה נכונה. צריך להשוות קבוצה של סיור מוחות לקבוצה שכוללת את אותו מספר של חברים שפעלו בנפרד בחדרים. כשעושים את ההשוואה הזו, הקבוצה שפעלה בנפרד תגבר על הקבוצה הקודמת של סיור מוחות, גם בכמות הרעיונות וגם במקוריות שלהם. אני לא נגד עבודה בקבוצה, חס וחלילה. כשאתם חושבים ביחד איך להעיף חללית לירח, קוראים לזה לחשוב, לא קוראים לזה סיור מוחות. סיור מוחות זה כשאתם מפריעים אחד לשני, עם אסוציאציות שונות וניסיון לרשום את כל הרעיונות, ואין שום חוקים ואין שום כללים. אם כל חטאת בהקשר של יצירתיות כזו שמוביאה למנגנוני כישלון, היא החידה הזו. מכירים, נכון? צריך לחבר את 9 הנקודות הללו בארבעה קווים, מבלי לחרוג מהדף, והנה הפתרון. יש גם מתכונת אחרת של החידה עם 3 קווים, אפשר לחבר את 3 הנקודות עד לנקודה רחוקה, לא חייב להגיע אפילו עד לאינסוף, כי לנקודות האלה יש עובי, ברוך השם, אפשר לרדת שוב, ולכאן זה 3 קווים, ויש אפילו גרסה של החידה עם קו אחד. אני עוד זוכר את פרופסור בולסלבסקי מהטכניון, כשלימד אותי גיאומטריה תיאורית, אז עוד לא היה מטלב, היינו צריכים לעשות הכל בסרטוטים עם אפרונות, והוא טען שכל 3 נקודות אפשר לחבר בעזרת קו אחד, אם הוא מספיק קווה, גם כך אפשר לפתור את החידה הזו. והוא משום מה חזר על הבדיחה הזאת 4-5 פעמים בסמסטר. החידה הזו היא חידה מאוד מעניינת, משום שיש כאן איזושהי אלגנטיות בסימטריה, ומה שיותר מעניין, אלה מכם שניסו לפתור את החידה הזו בעבר, יעידו בהפסקה עבור חבריהם, שאכן גם מי שפתר את החידה, ובטח מי שלא, היה כלוא בתוך איזשהו עולם פנימי, עולם מקובע של קופסה כזאת, של ריבוע, ובעברית הרבה פעמים המונח הזה, צמא הריבוע, הוא בא מכאן. Thinking outside the box. כדי לפתור את החידה הזו צריך לשבור החוצה, ולפי גילפורד, שהיה הראשון להשתמש בחידה הזו בשנות ה-70, רק 20% עשו כך. כל היתר נשארו כלואים בתוך הריבוע הזה, ולכן גם לא פתרו את החידה. מה שגילפורד לא ידע, זה שדווח ב-89, אבל נעשה מחקר דומה בשנת 69, עוד לפני גילפורד, הוא פשוט לא פורסם בעוצמה כמו המחקר של גילפורד, הייתה שם קבוצת ביקורת. קבוצת הביקורת כללה אנשים שקיבלו הנחיה. כדי לפתור את החידה הזו, צריך למשוך קווים מחוץ לקופסה הזאת. ו-
ואם אתם תרצו לנחש כמה פתרו, אז חלקכם אולי יהיו מתחכמים ויבינו שיש כאן קאץ' ויגידו משהו כמו 20 ומשהו אחוזים, אבל רובכם יחשבו שבין 80 ל-95 אחוז מהאנשים פתרו נכונה את החידה. אני רואה שאתם מהנהנים בראשי, בראשכם, ואני אנהן בראשי ואומר, כן, אבל רק 25 אחוז פתרו את החידה נכון. והסיבה היא שהרמז הזה לא עוזר. וכאן יש נקודה מאוד מעניינת. גם בחידה שיש בה ריבוע או קופסה, ושהצורך לצאת מהקופסה מוביל ישירות לפתרון, גם שם הנחיה, תחשוב מחוץ לקופסה, תחשוב מחוץ לריבוע, היא לא עוזרת. Outside the box thinking, צא מחוץ לריבוע, זה איזשהו מיתוס כללי ולא ספציפי. אין באמת קופסאות, אין ריבועים. וגם אם יש, ההנחיה לחשוב מחוץ עליהם לא עוזרת. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אילו הייתם הולכים לכנס ביצירתיות לפני 10 שנים בערך, עד לפני 10 שנים, הייתם כנראה שומעים על הדוגמה המדהימה הזאת של דיק פוסברי. מכירים את קפיצת פוסברי? איך שקופצים לגובה? כן, אני לא אדגים את זה כאן, מסוכן לי קצת, אבל אם יש פה איזשהו בר שאני צריך לעבור אותו, אני עובר אותו עם הגב, וזה בדיוק ההפך מהקפיצה שקדמה, אתם תראו את שתי הקפיצות מיד בסרטון, קפיצת גלילת הבטן, סטאדל שבו אתה קופץ מעין קפיצת ראש כזאת כשהרף נמצא כאן. כולנו קפצנו מספרת, שגם אותה לא אדגים, אבל מדובר כאילו תנועת רגליים כזאת של מספרת. המונחים הללו חשובים כדי להבין את הסיפור המופלא הזה. באולימפיאדת מקסיקו, כפי שמיד תראו, דיק פוסברי מדהים את העולם בקפיצה הפוכה ולוקח את מדליית הזהב. אולי נראה את הסרטון ואז אני אסביר כיצד דיק פוסברי פיתח את הרעיון הזה. The 1968 Olympic Games proved to be a turning point in the history of the high jump event. Into the Mexico City Olympic Arena came not only a new name to the sport, but a new approach which was to revolutionize the high jump event. Dick Fosbury from the United States demonstrated a new style of high jump which some considered strange and awkward. It was a jump he had devised in the previous years and one which unsettled his opponents. While the crowd at first saw him as a novelty, his continued success at clearing the ever-increasing height soon made it apparent he was a serious contender. Valentin Gavrilov from the Soviet Union failed at his attempt of 2.22 meters, while Fosbury and his US teammate Edward Carruthers cleared their way to a jump off. The bar sat at 2.24. Carruthers failed, and Fosbury took his new style of high jump over the bar and into the history books. Fosbury had won his gold. Within a few years, the Fosbury flop had become the standard method of jumping in this great Olympic sport. אילו הייתם נוכחים בכזו הרצאה בכנס הזה, הייתם מקבלים את הדוגמה של דיק פוסברי כמעט בטוח באחד הסשנים, כשהטענה של המרצה הייתה, תראו את כוחה של החשיבה מחוץ לקופסה. כולם חשבו בתוך קופסת גלילת הבטן, ודיק פוסברי חשב הפוך מחוץ לקופסה, וזכה בתהילת עולם. האמת היא שהדוגמה הזו היא הרבה יותר מעניינת מכך, משום שמדובר במהפכה הספורטיבית הגדולה ביותר. כדי להוכיח את זאת, אני אראה לכם נתונים ממחקרון קטן שערכנו, ראיינו מומחי ספורט ברחבי העולם, ושאלנו אותם, מהי המהפכה הכי גדולה, Radical Revolution, בספורט? ואתם רואים שהם יכלו לכלול מה שהם רק בחרו לכלול, כמו למשל המצאת המסלול הסינתטי, או המוט הפיברגלס, או נעלי ריצה, אפילו תנועה חברתית, האולימפיק מובמנט, גם אותם הם דרגו, ואילו הקפיצה של פוסברי דורגה אל על הרבה יותר גבוה מכל האפשרויות האחרות. קשה להבין למה, צריך לראיין את מומחי הספורט, אבל מדובר ב... אם מסתכלים על מפת צי העולם, היא פשוט השתנתה לחלוטין. פוסברי לא שבר את צי העולם, הוא לא הספורט היה כל כך טוב, פשוט היה לו טכניקה עדיפה. אבל הספורטאים שבאו אחר כך שברו את צי העולם בסיתונות, הם נראו אחרת, הם פתאום נראו כמו פוסברי, צנומים ורזים עם קואורדינציה, ולא כל כך שרירנים כאלה כמו קופצי הסטרדל. הספורט השתנה לחלוטין. מעבר לכך, גם הרגע המדהים הזה במקסיקו, כשכולם שם שוברים שיא העולם בגלל, או בזכות האטמוספירה הדלילה, ופוסברי בזכות טכניקה עדיפה שאף אחד לא ציפה לה, אף אחד, הכל הייתה הפתעה גמורה, הוא קופץ הפוך. הייתה לי הזכות הגדולה לראיין אישית את פוסברי, בחור מאוד נחמד,
מורמוני שמאוד צנוע גם, שהוא הסביר לי מה קרה שם. חבל לפעמים להרוס סיפור עם עובדות, אבל העובדות לדעתי הרבה יותר מעניינות מהסיפור שסופר לפני כן. פוסברי היה אלוף בית ספר היסודי בקפיצת מספרת. כמו כולנו, הוא היה טוב בקפיצת מספרת, רק שהוא היה טוב יותר. הוא היה גבוה, היה לו ניטור לא רע, והוא היה בנבחרת בית ספר. כשהגיעו לבית ספר התיכון, הם כולם עוברים שם לגלילת בטן בנבחרת. ופוסברי, שכבר ציינתי את העובדה שהוא היה אתלט גרוע, לא כל כך הצליח. אם תרצו, מטאפורית, שינוי כלשהו שקרה במהלך התכנון. פוסברי עכשיו נאלץ לעבור לגלילת בטן עקב דרישה. דרישה של המאמן, דרישה של הקהל, כי כולם קופצים גלילת בטן. פוסברי לא מצליח, אבל פוסברי גם מאוד נחמד. בחור מאוד נחמד, ובכל זאת דובר בספורט, הוא פונה למאמן שלו ואומר, תשמע, שווה לי להישאר בתוך הנבחרת, יש פה ערכים חברתיים גבוהים, אני גם מרוויח מזה איזשהו סטטוס חברתי, תשאיר אותי בנבחרת, אני אמשיך לקפוץ מספרת, וכל עוד אני נמצא בממוצע של הנבחרת, אל תעיף אותי מהנבחרת. והמאמן שלא מסוגל היה לעמוד מול עיניו הכחולות של פוסברי, מסכים. וכך פוסברי מבין שימיו בנבחרת ספורים, ולכן הוא לא מתאמן בכלל. הוא רק מגיע לטורניר וקופץ מספרת. אבל אדם נבון כמו דיק פוסברי שם לב שהוא פוסל עם החלק התחתון של הגב, בישבן. ולכן הוא מסמן לעצמו איזשהו פוינטר שבקפיצה הבאה הוא ינסה להרים טיפה את הישבן. אבל אין טעם להתאמן כי ימיו בנבחרת ספורים. וכך, במשך 3 שנים, דיק פוסברי, בתקופה שהיא קריטית בחייו של אתלט, לא מתאמן. כל טורניר הוא פשוט מרים קצת יותר את הישבן. מצליח לקנות לעצמו עוד כמה ימים בנבחרת. וכך נמשכות להם 3 שנים. פוסברי לא קופץ טרדל, תראו אגב כמה אמיץ הבחור הזה שצריך לקפוץ לתוך בוץ, ואין לו שם מזרון, וזו נקודה חשובה מאוד, משום שפוסברי צריך לקפוץ מספרת ולנחות על הרגליים. הוא לא יכול לקפוץ את הסגנון שראיתם שם. אבל הוא מעלה ומעלה ומעלה את הישבן. 2 דברים קרו כשפוסברי הגיע לסוף התיכון. 1, מתחלף המאמן. והוא לא מבין מה זה הדבר הזה. הוא לא מבין שזה מספרת, משום שפוסברי כבר שוכב כשהוא קופץ מספרת. כל מי שראה בעבר את פוסברי קופץ מספרת, מבין שהוא קופץ מספרת. המאמן החדש מבין שיש פה סגנון חדש. מה שקרה עוד זה שהחליפו את המזרונים, כאלה שאפשר יהיה סוף סוף לנחות על הגב. ובבת אחת נוצרה הפריצה הזאת. אז הוא עבר לאימונים מאוד אינטנסיביים עם המאמן החדש, במשחקים שקובעים מי ייצג את נבחרת ארצות הברית באולימפיאדה, המאמנים של המתחרים רצו לשופטים ואמרו, אסור לקפוץ, צריך לקפוץ טרדל, אסור לקפוץ הפוך. ולמזלו של פוסברי, ואולי למזלו של הספורט, לא היו בספרי החוקים שום הנחיות ברורות איך צריך לקפוץ, רק איך פוסלים. ולכן אפשר היה להשתמש בסגנון ההפוך. מסתבר שרעיון רדיקלי הוא רק בעיני המתבונן. המפתח מאבד את התחושה, הוא עובר סט של שינויים אינקרמנטליים, תחשבו על 3 שנים האלה שהוא מרים כל הזמן את הישבן, ללא מודעות בכלל שלימים הוא יהיה הדוגמה, לימים הוא יהיה הדוגמה לכל העולם לאיך חושבים כאילו מחוץ לקופסה ומהי מהפכה. המתכנן שבוי בתוך העולם שלו עובד בצורה הרבה יותר מסודרת, הוא עובד בתוך אילוצים. נותרו לי 10 דקות ואני רוצה בזריזות להתייחס לעולם האילוצים וכיצד הוא קשור ליצירתיות. לנו זה קל, אנחנו רובנו טיגנו ביצים על כל מיני צינורות מפלט של רכבים שונים. זה כבר קצת פחות אולי עשינו, אבל הם צריכים להרים את הגשפט הזה לקומה השנייה ואין להם מלגזה מספיק גדולה. שימו לב שיש פה 2 אנשים כדי לאזן אותה ועברו מה שלא צריך לעשות בבית. אבל מדובר פה באיזשהו רעיון, איזשהו פתרון בכל זאת, אד הוק, מאוד מקומי. הברנש הזה כנראה כבר קצת מגזים, אולי זה עוד יותר. הדוגמה החביבה אליי, הדוגמה הזו. ואולי הדוגמה מעוררת כמעט כעס, הפועלים האלה רוצים לאכול בצל, ויש להם צל. שם, אבל לא, הם... בדרך כלל אני מפתח דיון של קרוב לשעה ונותרו לי רק 9 דקות על סדרת התמונות הזו, אז אני אתן לכם את השורה התחתונה. השאלה הראשונה שאני שואל, האם האנשים האלה טמבלים? והתשובה היא מיד כן,
אבל אחר כך כשקצת מחדדים את הנקודה, לא, מה שקורה פה זה שהם לא בדיוק שמים דגש על ערך החיים, בפרט החיים שלהם, למרות שצריך לזכור שבתרבויות מסוימות, אם הוא לא יחליף שם את המנורה, הוא מאבד את העבודה, וזו סכנת חיים למשפחה שלו, לא פחות. שכחתי אולי לומר שהמסעית נוסעת עם זה. הם לא יכולים כל פעם לפרק ולהרכיב את זה מחדש. אולי הוא יורד, אבל הוא המרשמלו. אז הם לא כל כך טיפשים, ואז השאלה האם יצירתיים, משום שתחשבו על כך, זה באמת לא פשוט לבנות כזה דבר. ואולי הוא למד בגן, אולי הוא בוגר מנהל עסקים או הנדסה, אבל בכל זאת, סך הכל, הוא בנה כאן מבנה די מעניין, והוא עושה את זה שוב ושוב. והתשובה היא לא, הם לא יותר חכמים מאיתנו. הם פועלים בסביבה של אילוצים, ומתברר שכשמאלצים מאוד את החשיבה, אנחנו תחת הסד הזה מוצאים החוצה את היצירתיות. אז תגלית משנת 92 של פינק, סמית וורד, כשהשורה התחתונה שלהם היא ש-people are resourceful. אנחנו מכירים את הדוגמאות האלה אולי מהצבא, לפעמים תחת סביבת האילוצים הצבאית לא נותר לנו אלא לאלתר, והרעיון הזה הוא די מעניין ודי מקורי. העניין הוא שאני רוצה להשתמש בלקח הזה לא עבור סביבה כזאת, כי אנחנו לא מחליפים מנורות ללא אפשרות להשתמש במנוף, אלא רק לקחת את הצד הפסיכולוגי. Scarcity of resources זה בדיוק המנגנון שמגדיל את היצירתיות. ואולי בקהל ישראלי קל יותר לדבר על כך, משום שאנחנו נתקלים בתופעה הזאת. הבקשה שלי רק לא להפוך אותו לאיזושהי הצדקה. אוקיי, הגיתי פה איזשהו רעיון, אבל היו לי אילוצים, לא היו לי משאבים, ולכן זו לא הדרך הנכונה להתייחס לרעיון הזה. הדרך הנכונה היא ליצור קוגניטיבית, פסיכולוגית, מחסור במשאבים, ומשם לצאת לדרך אל איזשהו רעיון יצירתי. בתהליך פיתוח לפעמים הדברים קורים מני ווי. אותם שינויים שדיברתם עליהם, אם פתאום פרויקט לקח כיוון למקום אחר, כשאנחנו בנינו סדרה מסוימת של, במקרה שמדובר כאן, אלגוריתמים, וכרגע אנחנו צריכים, אם הקיים, לתת מענה לצורך חדש. פה בדרך כלל נולדת היצירתיות, וכאן הרבה פעמים נפרדות הדרכים בין אותם אנשים שמוכנים לנסות את הכיוון החדש, או אנשים ששוברים את הכלים. מה שאני מנסה להבטיח לכם במעט דקות הללו, שבנקודות הצומת האלה יכולים להיוולד קפיצות כמו של דיק פוסברי. האילוצים יכולים להיות מנוע למשהו מאוד חדש ומאוד שונה, שבסופו של דבר טוב היה שנוצרו. תוכניתנים הרבה פעמים משתמשים במשפט from bug to feature, וזה פחות או יותר מייצב את הנקודה הזאת. נוצר בג, מה עושים איתו? אחרי הרצאה כל כך מרתקת שלכם, קשה לי להזכיר את המקרה של אפולו 13, אתם תוכלו לעשות את זה הרבה יותר טוב ממני, אבל אם תחשבו על כך, קרה שם משהו די דומה. הם היו צריכים, ראיתם את הסרט, אני מניח, to make a long story short, ובכל מקרה שלכם ייעוץ מקצועי בהפסקה, הם היו צריכים לחבר פילטר עגול לפילטר מרובע, אבל כמו שהסצנה שבסרט שלא עובדת כאן, זה אמור היה להיות הסרטון, אבל הוא לא עבד בבוקר, אז אני לא אנסה אותו עכשיו, אנחנו אמורים לחבר אותם, כך אומר המהנדס, using nothing but that, והוא שופך על השולחן את כל האמצעים שהיו בחללית. הסיבה הייתה שהמשימה שם, היו שם כמה כשלים, והם לא נחתו בסוף על הירח, ואם הם לא יחברו את שני הפילטרים הללו, הם פשוט יחנקו. הם חיברו אותם, עם קצת מסקינטאפ אפשר לעשות הכל. אבל הנקודה היא שהעולם הסגור הזה של המשאבים, אותו scarcity of resources, הוא הרבה יותר עשיר ממה שאנחנו חושבים, זה הפתרון שלהם, והוא מכיל הרבה מאוד משאבים שאנחנו לא מסתכלים עליהם משום אותם הנחות סמויות, כמו שהתחלתי במסע אל הקוטב הצפוני. דוגמה לאדם שלא חשב בתוך הקופסה, ואחר כך דוגמה לחשיבה שהיא כן בתוך הקופסה כדי להשוות את שני המנגנונים. Hello, so my name is François Augel and I'm going to talk to you about a very new device that creates 3D without glasses. So everybody knows about the traditional 3D cinema where you have glasses and the glasses are closing and opening at a very fast frequency so that your eyes is looking at one image and the other. So this is a traditional way of doing it.
Now what Jonathan has found is a new way to do it without glasses. So, let me do you a demonstration of this. So, I'm going to sync the eyelid to the monitor. And then go for the movie. So here I totally see a shape that feels really real. I could even touch it. The quality is really amazing. And you feel much better because what is great about it is that you have nothing to in front of you. I mean, you have no glasses, so it's really, you can really enjoy the show in a very nice way. That's it. So let's turn the film off. That's it. So this is a. Those are prototypes, but soon, I mean, anybody will be able to appreciate this this new technique. הבחור החביב הזה באמת חושב שאם הוא מוציא את המשקפיים מהמערכת, שזה סוג של אילוץ, ובמקומם מכניס אמצעי סינכרון שלקוח שרוצה לראות תמונה תלת-ממדית ידביק לעצמו משהו על הרקות וייתן למכשיר חשמלי לסנכרן את שרירי העיניים דרך הפעולה העצבית, הבחור מנותק לחלוטין כמובן. אבל זה בדיוק המסלול לחשיבה שאיננה יצירתית. יכול להיות שהמקוריות כאן גבוהה, גם כן לא מאוד, כי הוא חיכה פשוט משקפיים. אבל ה-usefulness מאוד נמוך. וברגע שאנחנו מוכנים לקבל את תוספת המשאבים, מחשב, סינכרון, לשלוט על הפעולה העצבית של העיניים, כל התוספות הללו הן בעצם מחוץ לקופסה. בתוך הקופסה יש משהו אחר לגמרי. רעיון יצירתי הוא מה שקרוי לפעמים a novel combination of old concepts. ואחת הדוגמאות, אני אסיים בשתי דוגמאות, אחת היא סיפור מופלא של קרב, זה לקוח משר הטבעות, אבל התמונה הזאת, אבל תופעה או קרב די דומה נערך בין הצבא ההודי הענק, שהיו לו פילים שהם היו הטנקים של פעם, רק שרק להם היו, מול צבא מונגולי, שזה היה צבא פרשים קלים. הצבא ההודי היה ענק בהרבה והכיל הרבה מאוד פילים. כשהטקטיקת קרב שלהם הייתה שורת הפילים נמצאת מקדימה, כשעליהם יש גם לוחמים שיורים ויש להם חניתות, ומאחוריהם החיל רגלים. הצבא המונגולי זה היה פשוט לוחמים עזי נפש, אבל רכובים על סוסים קלים. מה הם יכולים לעשות מול הפילים הללו? בערך שום דבר. זה היה ברור שהצבא המונגולי הולך להיות מובס מול הצבא ההודי. יש נושא שנקרא סתירה, שאליו אני לא יכול להיכנס, אבל פה חבויה סתירה מסוים. דרך הסתירות אלה הם אותו שער שדרכו אפשר להיכנס לשתי הדרכים הנפרדות שתיארתי קודם. מה שהגנרל המונגולי, ששכחתי את שמו, עשה, הוא פשוט שיגר לקרב, ברגע שהקרב נפתח, גמלים שעליהם הוא שם קש, אותו הוא הציט. ומה שהפילים ראו זה פשוט אש דוהרת לקראתם. פילים לא אוהבים אש, הם הסתובבו, התחילו לברוח מהאש ורמסו את כל הצבא ההודי. אין כאן תוספת. הגמלים היו שם, האש הייתה שם, היה שם חשיבה מהסוג שמסדר, מארגן אחרת את המשאבים שיש בפנים. זוהי דוגמה לחשיבה בתוך הקופסה. אולי דוגמה קצת פרקטית, לקוחה מעולם שכולנו מכירים, זה מוצר של פבריז, חברה של פוקטור גמבל, הם החליטו להיכנס לחדש לשוק שנקרא המטהרי האוויר החשמליים. מוצר מאוד פשוט, לא מאוד נפוץ בישראל, אבל קיים גם כן, בארצות הברית הוא מאוד נפוץ, זה פשוט בקבוק של בושם, שמכניסים אותו לחשמל, יש שם גוף חימום קטן, שהוא מעדה את הבושם, מתפזר בחלל האולם, ואנחנו יכולים להריח ריח יסמין נעים. החברה החליטה שהיא רוצה להיכנס עם רעיון חדשני, משהו יצירתי לתוך השוק, כאסטרטגיית החדירה. שוב, אני מדגיש, דווקא משום שזו הרצאה קצרה, שאני לא טוען שתמיד צריך להיות יצירתי, ושתמיד אסטרטגיה של חדירה יצירתית תהיה עדיפה. אבל זה מה שהם החליטו, זה מה שהם רצו. והם רצו להשתמש בטכניקה הזו, בטכניקת ה-Inside the Box או SIT, Systematic Inventive Thinking. הם אספו צוות
הגיע לשם מנחה, והם עבדו בשיטה כדלקמן. הזכרתי שיש תבניות. אחת התבניות היא תבנית של הכפלה. זה אחד הקודים של יצירתיות. על פי הכפלה, אנחנו בוחרים את אחד המרכיבים, אנחנו כופלים אותו. עכשיו יש לנו שני מרכיבים. אנחנו צריכים ליצור איזשהו שינוי בעותק, כי אנחנו לא רוצים שני מרכיבים זהים, אלא צריכים להיות שני מרכיבים עם שוני אחד. השוני צריך להיות במשתנה רלוונטי מאוד למהות הפעולה של אותו מרכיב. מזכיר טיפה את הנוסחה הראשונה שהצגתי לכם עם מרלין מונרו ואיינשטיין, שם התבנית נקראת attribute dependency, שזה בעצם יצירת תלות בין שני משתנים שקודם לא היו תלויים. אלה שתי תבניות קרובות מבחינה רעיונית. אז שוב, לפי הכפלה צריך לקחת את אחד המרכיבים שיש בפנים. רצוי שזה מרכיב מאוד מהותי. אחד המרכיבים המהותיים ביותר זה בקבוק הריח, בקבוק הבושם. להכפיל אותו. עכשיו יש שני בקבוקים. כל זה כמובן במחשבה. שני בקבוקי ריח, אבל צריך ליצור שינוי. אם שני הבקבוקים יהיו בעלי אותו ריח, לא יהיה ערך להכפלה הזאת. פשוט אפשר לעשות מכל יותר גדול. המשתנה הרלוונטי ביותר לבקבוקי הריח הוא סוג הריח, למשל יסמין. אז בואו נניח שעכשיו יש לנו שני בקבוקוני ריח, אחד יסמין, אחד תפוזים. ומה עכשיו אנחנו עושים? כאן יש איזשהו שלב שנקרא functions follow forms, שבו אנחנו צריכים להביט במבנה החדש ולהבין מה הרמז שקיבלנו. מה בעצם המשמעות של המבנה הזה מתוך איזושהי הבנה שאם המבנה הזה הוא מבנה נכון, נשען על הנוסחאות הללו, יש סיכוי מאוד גבוה שהוא גם יתממש בשוק מתישהו, ואנחנו כמו בלשים צריכים להבין למה. היצירתיות שלנו עכשיו לא באה לידי ביטוי ביצירת המבנה, אלא בהבנת הפונקציונליות שלו, מה הוא בעצם מספק עכשיו. תהליך הפוך שנקרא functions follow forms. כמובן שאם אני אחמם את שני הבקבוקנים סימולטנית, אני פשוט אקבל באוויר תערובת של יסמין ותפוז, ואם זה ריח עדיף, יכולתי מלכתחילה לעשות בקבוקון אחד עם התערובת, לא הייתי צריך שניים. מכאן אנשי ריח מדופלמים מיד מבינים שמה שצריך לעשות זה להפעיל 5 דקות את הבקבוק היסמין ועוד 5 דקות את הבקבוק להחליף ולהפעיל את הבקבוק התפוז ל5 דקות וחוזר חלילה. והסיבה לכך היא שאנחנו נכנסים לאולם, לא משנה מה הריח, אחרי 5 דקות אנחנו מתרגלים אליו, habituation, אנחנו מסתגלים לריח ואנחנו לא מריחים שום דבר. כל שינוי אנחנו נריח. המוצר הזה מספק בעצם ריח 24 שעות ביממה, כי הוא משנה את הריח. המוצרים עד הופעת המוצר הזה סיפקו ריח, הם סיפקו את החומר שנקרא ריח למשך 24 שעות, אבל את התחושה, את הערך ללקוח של הריח, הם סיפקו למשך 5 דקות. והמוצר הזה נותן אפשרות להריח במשך 24 שעות. זה היה היתרון, עם זה הם יצאו וכבשו משהו כמו 20-30% מהשוק במהלך מיידי, מדובר במספרים מאוד גבוהים. כמובן, הכפילו את נתח השוק שלהם בכלל, כתוצאה מהמהלך הזה. אני אדלג מספר שקפים שכולם היו מין בקאפ למקרה שיצוצו שאלות, רק בקהל כזה גדול, מין טבע הדברים אי אפשר, ואני אסיים ב... אתם לא חייבים להיות יצירתיים, זה לא הכרח, כמו שאמרתי, לא תמיד הרעיון יצירתי יהיה עדיף, אבל לפעמים כדאי לחשוב על היפרדות מהדרך של more of the same ומהשגרה, כמו שאמרתי, שגרה יכולה להיות מאוד טובה, אבל לפעמים מובילה לתוצאות מהסוג שאנחנו נראה מיד. אני מקווה שהאחרונים בסוף שם מצליחים לראות שיש כאן איזושהי מכונית שנפלה לאגם הזה, והמנוף הזה נמצא כאן כדי להרים אותה. והוא עושה עבודה די טובה. אתם מצליחים לראות שיש פה זווית קצת מסוכנת? טוב, טעות בתכנון, קורה. נביא מנוף יותר גדול. המנוף היותר גדול מצליח יפה, הוא לא מרים את שתיהן, הוא מרים רק את המכונית, אבל מעודדים מההצלחה, הם מחליטים להרים את המסעית גם כן, והתוצאה לא... יש שלב שבו צריך לעצור אולי ולחפש אסטרטגיה אחרת, ולפעמים בשלב הזה אולי הרעיון היצירתי פשוט יציע חלופות שהרעיון השגרתי לא שקל ולא התחרה בהם. היה לי לעונג, תודה רבה, ונשמח להתפגש.